בן שנה וכמעט חצי. הלילה הוא ישן אצלי, הרחק מחק אמו, הרחק מזרוע אביו, הרחק מדובי שלו. הוא ישן אצלי ביני לבין אשתי. בבוקר הוא מתעורר, כאילו דבר לא קרה. אוי, תינוק מתוק, כל כך רציתי להיות כמוך, היכן שאני נרדם. ישן. השיר השלישי הוא מהוויית עריכת דין, גירושין בהסכם חלוקה. גירושין בהסכם חלוקת רכוש, כי אני לא מתעסק בזה. הוא אומר לה, עיניים שלי, בוא נחלק את הרכוש ללא ריב ומריבות. אומרת לו, שכחת, אל תאמר עיניים שלי, שכחת שאתה בעין אחת. שתק ומולם העורך דין חייך. כן, מה אתה רוצה? הוא אומר לה, אני רוצה את הספרייה. אומרת לו, מעולם לא ראיתי אותך קורא ספר, אבל היא שלך. כן, מה אתה רוצה עוד? אומר לה, אני רוצה את סמבה. אומרת לו, מעולם לא ראיתי אותך מלטף את סמבה, אבל קח את סמבה, סמבה היא שלך. אומרת לו, מה עוד? אומר לה, אני רוצה את השטיח. אומרת לו, השטיח הוא שלך, על אף שזה היה מתנת אמי ביום מלדתי ה-40. בכל זאת, קח אותו, חביבי, קח אותו, תתרחק ממני, עזוב אותי, קח הכל ואשאר לי את הנשמה שלי. Но вроде есть я